הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? סליחה, לא חבר! איפה זה כרמיאל? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז 3-4